עורך הדין אלון אייזנברג, שלום לך אדוני, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. אתה מייצג את יונתן היילו, הוא בכלא כבר בעצם. כן, הוא בכלא. הלכתם אתמול לוועדה, ומה היה שם? תראה, הסיפור של יונתן היילו זה טרגדיה משפטית. אני פגשתי את יונתן רגע לפני שהוא חתם על עסקת טיעון 25 שנה. במשך 5 או 6 שנים נלחמנו בכל ערכאה משפטית כדי להוכיח את עצם הקורבנות שלו. הוא ניצב בפני סיטואציה שהפרקליטות לא האמינה לו שהוא בכלל עבר התעללות מינית על ידי המנוח. ובסופו של יום, לאחר שהוכחנו שהוא באמת נאנס, ואחרי כל ההצלחה המשפטית שהוא השתחרר מהכלא במקום מאסר עולם, הרי זה מה שרצו בהתחלה, הוא השתחרר אחרי 7 שנים, כל ההצלחה המשפטית, אתה בסוף מגלה שזה לא שווה שום דבר. שווה, רק שהוא לא עומד בתנאים שהציבו בפניו. לא שווה שום דבר. כמי שמלווה אותו תקופה מאוד ארוכה, אני יכול להגיד לך שברגע ש... יצאנו מחומות הכלא, מה שנקרא, אף אחד לא חיכה לו שם. זה היה פשוט ריק אינסופי, וכל מערכות התמיכה שהיו אמורות להיות שם... מה זאת אומרת, אף אחד לא חיכה לו? הרי אנחנו יודעים שהוא עבר למסגרת טיפולית, שבקיבוץ הסכימו לקלוט אותו, שכן נעשו מאמצים, יש אנשים שיוצאים מהכלא באמת לשום דבר. דווקא שם היו לו תנאים. היו תנאים חומריים, בסיסיים, וגם הקיבוץ, אותו קיבוץ שהתגייס, ובאמת מגיע לו את כל הכבוד, סיפק לו מקום מגורים, אבל בסוף אסיר שעבר את מה שהוא עבר, גם מבחינת ההתעללות המינית שהוא חווה תקופה מאוד ארוכה, גם מבחינת זה שהוא התבגר בתוך הכלא. הוא כבר 10 שנים בתוך הסיפור הזה. אבל השאלה היא, אם אין רגע שבו אתה אומר, אני לא מטיל את האחריות על המערכות, אני לא מטיל אחריות על אחרים, אני לא מאשים שום דבר, אלא לוקח אחריות ואני בונה את עצמי מחדש. כי זה בעצם מה שאדם בוגר שיוצא מהכלא עושה. מתקן את חייו ומנסה לצאת למסלול חדש. כן, אבל... איך אתה מסביר את זה שהאיש הפר 3 פעמים, הייתם כבר פעמיים ונתנו לו ללכת, פעם שלישית, שמע. תראה, זה מעגל מאוד ברור. שמו אותו באיזשהו קיבוץ בצפון הארץ, הוא בלי המשפחה, בלי החברים, בלי שירות פסיכולוגי, בלי שירות פסיכיאטרי, בלי מטפלים מסביב, הוא מוצא את עצמו בודד. חוזר לדיכאונות ולטראומות שמלוות אותו, רק שנייה, שמלוות אותו. מפה זה מידרדר לדיכאון, מדיכאון לאלכוהול, מאלכוהול לצרות. תגיד, אתה לא יכול לפתור, למה לא התרעתם קודם? כי נדמה שזה נובע, אני מבינה מה שאתה אומר, אני גם מאמינה לך, אבל נדמה שזה גם נובע משעננות ואני יכול לעשות הכל. אתמול אנחנו יודעים שאפילו לא הגיע עם החפצים האישיים שלו. כלומר, הוא האמין שהוא יכול להתחמק מהכניסה הזאת. אין פה עניין של להתחמק. יש פה עניין של ייאוש טוטלי, שאדם חלם במשך 7 שנים להשתחרר, וניחם, וכל הדרך ייסורים הזאת שהוא עבר. ובסוף הוא יוצא, והוא מגלה שהמצב בחוץ יותר גרוע, המצב בפנים. אז רגע, למה לא עטפתם, או למה לא התרעתם, או למה לא דיברתם, או למה, אתה יודע מה, היית בא אפילו לאולפן הזה ואומר, חבר'ה, שימו לב, יונתן בחוץ, אבל הוא לא מצליח להסתדר. למה לא עשיתם את זה? אז קודם כל אני יכול להגיד לך שפנינו ועשינו, והיינו בקשר עם רשות שיקום האסיר, אבל אתה מגלה שהמשאבים מאוד דלים. שמים לו פוסט-סטודנטית שתלווה אותו שעתיים, פה עובד סוציאלית שדבר איתו פעם ושעתיים. זה כלום, זה טיפה בעיה, זה כמו שיבוא עכשיו איש פצוע לחדר מיון, כולו מדמם וישימו לו פלסטר. זה המצב. ואתה לא יכול לצפות שאדם כמו, לא עם משהו חווה... למה לא התעקשתם על מוסד טיפולי, מוסד שיקומי? מה זה? למה לא התעקשתם על מוסד שיקומי? מה זאת אומרת למה לא התעקשנו? הוא היה, אני אומר, הרשות שיקום האסיר בנתה לו תוכנית. והתוכנית הייתה שהוא יהיה בקיבוץ, ובמקרה... אבל הוא לא צריך להסתדר כבר, אבל... לפני זמן, כבר לפני זמן מה. למה אז לא פניתם לרשות לשיקום האסיר ודרשתם שירות? הרשות לשיקום האסיר כל הזמן בתמונה, אבל התוכנית שבנו לו, המסגרת שעטפו לו, היא מאוד דלה, אין תקציבים. אנחנו מגיעים למצב שהוא צריך לקום בבוקר והוא דואג לזה שאין לו כסף לאכול, והוא בודד, ואין מי שעוטף אותו, ואין לו עם מי לדבר, ואין לו מה לפרוק. אבל אני אומר עוד פעם, לו היית בא לך, נגיד, אחרי האירוע הראשון, את אומר, הוא זקוק לסיוע. אני בטוח שישראלים היו מתגייסים לסייע לו, כולל בתרומות כספיות וכולל בכל דבר שאפשר לעשות. אם הייתם מציפים את הבעיה, לא הצפתם אותה. קודם כל, הבעיה הוצפה, והגורמים הטיפוליים מכירים ויודעים. העניין הוא שהם התפרקו מאחריות. תשמע, זה מקרה חריג מאוד, שרשות שיקום האסיר מבקשת להחזיר את האסיר לכלא. אתה יודע, אני בתיק הזה כבר כמעט 7 שנים. ממצב שהוא היה צריך להיכנס למאסר עולם, הגענו למצב שהוא השתחרר אחרי 7 שנים. כל הדבר הזה מצופה היה שרשות שיקום האסיר תשקיע, אתה יודע מה, אסירית עם מה שאני השקעתי. אז הוא לא הצליח הפעם הראשונה, הוא לא הצליח הפעם השנייה, אז מרימים ידיים. זה לא פתרון. עורך הדין אייזנברג, אתם מערערים?
כן, אנחנו כמובן נערר לבית המשפט המחוזי, העובדה שרשות שיקום האסיר התפרקה מאחריות ולמעשה הרימה ידיים, היא בלתי נתפסת, והיא לא חה, אי אפשר להשאיר את זה ככה, ואני מצפה שבית המשפט המחוזי יהפוך את ההחלטה ויחייב את הרשות למצוא לו מעטפת שיקומית וטיפולית, כי בסוף המקום הכי בריא בשבילו ובשביל כולנו זה שהוא יהיה בחוץ. עורך הדין אייזנברג, שמייצג את יונתן היילו, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה לכם.